ביום שישי הקרוב, סיוון ומשפחת טקט מצטרפים למשפחת רדיו לב המדינה 91 FM. דבש, דבש, דבש. כל יום שישי ב-12 בצהריים. דבש. דבש עם סיוון. רק ברדיו לב המדינה 91 FM. גיא, תפסיק צלם אותי, אתה מציק לי מאוד. תודה רבה. זה סבי הלוי, הוא לוחץ על הכפתורים במקום שאני אפוצץ פה את כל החדר. הוא עושה את זה. סבלימינל זה וגבריאל באטלר עם Up and Down. המשפחה שלי, דרך אגב, יש לזה אחלה וידאו קליפ מטורף שאתם תוכלו לראות באתר שלנו, דיפו.co.il. שלום לכולם, אני סיוון ממשפחת טקט. אנחנו נמצאים פה בחדר מאוד קטן ברדיו לב המדינה, 91 FM. למי שלא יודע, יש לי תוכנית רדיו משלי, שנקראת דבש, כל יום שישי 12 עד 1. אז תאזינו. יש לנו דבש ועל העוקץ, ואני רוצה להגיד לדבר על זה קצת, ואני שמח לך מתי להכניס את זה. על הדבש. השיר הבא הוא של מלכה אמיתית, שאני גדלתי על השירים שלה בבית, ואני יכולה להגיד לכם שאני מעריצה שלה. אני מאמינה שכמעט כולם יודעים כמה שהשנה האחרונה הייתה תקופה מאוד מאוד. הזמר הבא הוא בן אדם שיצא לי להכיר בזמן האחרון באופן אישי, ואני גיליתי בן אדם מקסים עם חוש הומור מטורף, שתדעו לכם שהוא אחד האנשים המצחיקים ביותר, והוא אפילו לא מודע לזה שהוא מצחיק, שזה מה שמצחיק בעצם. ומעבר לאישיות שלו, אני מאוד אוהבת את הגוון המיוחד של הקול שלו. זה מין עומק כזה מהבטן. זה יכולה להיות רק שירה שלגמרי באה מהלב ומהנשמה, ומבחינתי הוא זמר סול לקול. אז הנה לכם מושיק אפיה המופלא. אתם מאזינים לדבש עם סיוון ברדיו לב המדינה 91 FM.